Thank you.
מוטטתי בי אהוב לראות, מייחלו שגם השבוע הרב ירד להתוודות. כל חייו הוא ניצב בחיינו, כל שבת אחרי שיצא לי סליחו. לפתע מתוך הבועה פורץ ובכי למורים, אוי רבה, את מוסי מנוע, את פניך איננו רואים. אני יודע שהרבה כאן איתה, לשמוע את הכל, לשמוע ולראות את הכל. איננו יכולים עוד בגלות האיומה, כולנו אלפי הרסידים כאן בכנס הענק, הנוצים נוצים בתא בכל העולם מצפים רק לדבר אחד, לראות את הרבי כאן ועכשיו מניף את היד בתנועת עידוד ולוקח אותנו לבית המקדש השלישי. נאו ממש רבה, אנו בטוחים, מאמינים באמונה שלמה שהרגע כבר מגיע. אנו מבטיחים להמשיך ולפעול בכל המרץ ולהיצמד בדיוק להוראות שקיבלנו. לא ניכנע לחשכת הגלות, אפילו לא לרגע. אנו, פנסאים אמיתיים, נאיר את החושך ונהפוך אותו לאור. בשבועות והחודשים האחרונים כל אחד מאיתנו, חיו להציב את השם בארץ והעולם, הוסיף עוד ועוד מעשים טובים. התכוננו לקראת ג' תמוז במחשבה, בדיבור ובמעשה. רבה, אנחנו מבטיחים, לא נפסיק לרגע לגרום לחסרוח. מעשה ועוד אחד עד שתבוא הגאולה. וברגעים המיוחדים האלו בואו נזעק יחד, את מוסא! את מוסא! את מוסא! ריבונוי של עולם, דלוי גולוס, רצוננו לראות את מלכנו! זוכרו את שנות הילדות שעם אביו הוא נכנס לחידות, הוא חי את המעמד הנשגר שלעולם לא ימוש מעיניו. עכשיו כשאבנו הוא מגיע, רגשותיו מטיפים את כולו. אוי כאן הרבה חי את בני
במשמננו
Ayaya, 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 ayaya. Thank you.
Thank you.